expand. It was like a second floor height. And they left an area where you can view to see exactly what's going on. כן, והם, ככה זה היה מקום, והיה צריך לראות שאין חדירה של מחבלים מהאזור של הים. Coming from the sea, from the west. כן, ואז הם, כמו כל שבת, הם חילקו ביניהם מי ישמור כאן ומי ישמור כאן. וירו RPGs, And they started shooting these RPG missiles. שהוא גדול, ירו אותו, very large. והוא נכנס, RPG הזה, נכנס בדיוק בחלל הזה, של המקום של הזה, ועל הקיר ממול, והתפוצץ לרסיסים, ושמעו את זה בכל האזור, והם הבינו שכנראה מה שהם ימצאו שם, את 3-4 חיילים ששומרים, יהיה בעיה, כן, יהיה מצב, כן. בקיצור, אז הם עולים למעלה, לקומה השנייה, והם רואים דבר מדהים, הקיר מלא הרסיסים, מלא הרסיסים. Thousands of pieces. אבל החיילים, ברגע שהם שמעו את הבום, הם התכופפו. When they did hear the boom, they dropped to the floor. ואפילו רסיס אחד לא פגע בהם. And not one piece of shrapnel touched them. דבר שלא הבינו איך הוא יכול לקרות. They didn't understand how did it happen. אבל זה היה חד משמעי. זאת אומרת, החדר היה הרוס לגמרי. The entire watchroom tower was destroyed. ולחיילים ברוך השם לא קרה דבר. ואז באו החיילים האלה. ואז הם אמרו לבן שלי, אתה זוכר אותנו מאתמול? They said to the Rosh, do you remember us from yesterday? אנחנו אלה שביקשנו שהספר תורה יישאר. For the Sefer Torah to remain in the ולא הסכמנו והלכנו לריב שם. And we quarreled until we went to the commander to get a green light. והמפקד הסכים שאיתנו. And the commander agreed until the last moment that the Sefer Torah remained. מה היה קורה אם הוא לא היה שומע? What would have happened had the Sefer Torah not remained in the area? אתם רואים מה הכוח של ספר תורה? So what do you see the force of a Sefer Torah? וזה, אני שמעתי מהבן שלי, זה לא סיפור. This is not a story far-fetched. The Rav heard it from his son, who is part of the unit there. וזה רק סיפור אחד מהרבה סיפורים. This is one of many stories. שמלמד אותנו שאנחנו עכשיו בזמן מאוד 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 חשוב. Very, very special period of time. בעצם אנחנו בשלב שבו התורה הולכת להיות מרכז החיים שלנו. The Torah is going to become a essential part of Jewish life here in Israel. כל מה שקורה מסביב, כל המלחמה, כל העימותים וכל הדברים, עוצרים כשיש את הכוח של התורה. וזה דוגמה איך התורה הצילה פה חיילים מצד האהבה שלהם שהם רוצים שיהיה. ומה שאמרתי שזה קשור לפרשת השבוע, מי יכול להגיד לי איך זה קשור לפרשת השבוע? What is the portion of the week? Tetzaveh. What is explained there in Truma Parsha, how to build the Mishkan. What do we have in the Mishkan? There is a Chatzer, נכון? Courtyard. Courtyard. And there the building, and in the building, what? What's in the Ohel Moed? Kodesh HaKodeshim. And in the Kodesh HaKodeshim, and in the Aron, Torah. את אומרת, בעצם הכל מסביב. Everything is surrounding. עכשיו מי מתרגם? אני איתך. לא, אתה היית צריך לתרגם בעברית, כשאני דיברתי באנגלית. הכל מתחיל מהתורה. השם נתן לנו בכתב יד שלו את הלוחות, וגם כשעשינו שטויות, הוא נתן לנו עוד פעם, כדי שנדע שגם ששוברים אפשר לתקן. ואז שמים את זה באמצע, בתוך הלב. ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, inside, them.
inside the hearts of the Jewish people. כן, ממש. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים חושבים, זה רק מילים כאלה. We might think that this just might be words. אבל אנחנו רואים, השלושה חיילים האלה שדיברנו, הם לא, אולי לא אמרתם, הם לא היו דתיים. I didn't say it to you, but they were not so-called religious soldiers. כן, אבל ברגע שהיה להם את העניין, אנחנו רוצים את התורה לידינו, הם נלחמו על זה. They fought for it. וזה הסוד של עם ישראל. And that's really the secret of the Jewish people. שבתוך הלב בפנים עמוק עמוק Inside עמוק, the heart, very deep, בקודש הקודשים של in the כל holy אחד, of holies of each and every Jew, יש לוחות הברית. each Jew has a set of tablets of the covenant. נכון, ועל גבי לוחות הברית, And above, beyond these tablets, מה יש מעל what do we have above the tablets? מלאכים. קרובים, המלאכים, נכון. ושני המלאכים האלה, ושני הקרובים, That are angelic like faces. מה כל אחד מציין? מה זה עם ישראל? The connection between God and נכון, זאת אומרת, תורה, יש את התורה באמצע, Torah is in the middle, this means. מזה יוצא הקשר And from here שלנו comes out our relationship לקדוש ברוך הוא, to God, לכנסת ישראל, to the nation of Israel. ואז מזה יוצא האור, ארון זה מלשון here, אור. The light is the שיש גם את השולחן, שזה הפרנסה, שפע של הפרנסה. יש את המנהל של החוכמה, which is the יש את הזהב, מה? from this building. יוצאים לחצר, We go out to the courtyard, ובחצר יש מזבח, and in the courtyard we have the copper altar, כי המטרה היא להעלות את הגשמיות לרוחניות, because our objective is to lift up our materialistic life to the spiritual life. כי בעצם, תשימו לב, Because pay attention. שהמנורה מה למעלה Here, the מלאה, soul which is on top, מתפשט לחוש, spreads to all the senses, מתפשט לעיניים שלנו, spreads to our לידיים, רגליים, עשייה, שזה הקורבן, and that's the שבעצם אנחנו קריבים לחלק שלנו, sacrificing the holistic side of us to godly globus. וזה יהיה התיקון של העולם. And that'll be the correction of the entire world. וזה יהיה בעזרת השם בקרוב, And it's going to happen soon. כי אנחנו נמצאים בחודש אדר, For us, we're now in the month of Adar. בחודש אדר ונהפוך הוא, And things will turn around to the opposite. From אשר bad to ישלטו היהודים, good. That the Jews will rule over the nations of the world ונהפוך הוא, ישלטו היהודים, אלא בשונאיהם. and will rule over those that are hating us. כן, יש גויים ששונאים אותנו. אפשר למצוא אחד. Are there nations that hate the Jewish people still? Or that you can find one or two? מה שברור שיש לנו עמל, יש כאלה חיילים שרוצים וחשוב להם We have תורה, such great souls. בכל המקומות. אמן. יישר כוח הרב. יישר כוח הרב. זה השיחה הראשונה, מה עם השיחה השנייה? שיחה שנייה. Anyone have a question you'd like to present to the Rav? זה השיחה השנייה. מה זה? Any questions? On any topic, by the way. About Purim or anything? אני רואה שאתם יודעים את כל התורה, זה טוב. Yes. I was reading in the Tanakh yesterday about the battle of Gog and Magog. I believe it was the book of Zechariah, and it states that certain things are going to happen, and I wanted to know a bit more about what's going to happen to the Jewish people when the nations team up, and when Hashem brings the nations against us. מה יקרה לנו כשיתאגדו העמים נגדנו במלחמת גוג ומגוג? זו השאלה שלו. כן, שאלה חשובה It's a מאוד. very important question. אני אגיד, דבר ראשון נגיד דבר אחד מה שהרמב"ם אומר. First, what Maimonides says. הרמב"ם כותב שכל מה שהנביאים דיברו זה משל. He says that whatever the prophets spoke about is a metaphor. זאת אומרת, חלק, אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק פרקטית We cannot איך know from הדברים a יהיו, practical side how it's going to אלא happen. את העקרונות. But the principles we can understand. ומה שכתוב במלחמת גוג And what ומגוג, states there about the war of Gog and Magog, שבהר ציון תהיה פלטה והיה that will קודש. find refuge on Mount Zion and it will be holy. כן, זאת אומרת שעם ישראל יהיה מלחמות, יתאספו למלחמה על There'll be ירושלים. wars on Jerusalem, זה מה שקורה היום which is בעצם. happening today, in fact. אבל עם ישראל, בעזרת השם, עם The ישראל Jewish חי. people will survive and live. כן, ויחיה בארץ ישראל, And will ובעזרת continue to השם live in the land of Israel. לגאולה. And there's going to be redemption. כן, ככה אמרו גם כן כשהיה את השואה.
So too, when the Holocaust happened, אז גם כן הלכו לגדולי התורה, they went to the great scholars of Torah, ואמרו הגדולים, and what did they say? אבל That the sadness is so great, however, אבל מלחמת העולם השנייה לא תגיע but לארץ World ישראל. War II will never arrive to the land of Israel. ובאמת זה מה שהיה. And that's really what happened. היה Israel. ואני לא זוכר עכשיו איך, Don't אבל remember how, הוא הלך. but they went away. וזה מה שאמרו, And that's what was stated by the great scholars. כשיש דברים גדולים שהם חלק מהתהליך של הגאולה, Great ארץ things ישראל תישאר, regarding the redemption, the land of Israel will remain. אז כל הקורבנות שהיו, כן, זה היו, עכשיו יש תפילות, בזמן הזה היו קורבנות. נכון? אז למה בזמן הזה, זה קשה, אבל למה בזמן הזה היו קורבנות שהכהנים עשו והקורבן כזה, ועכשיו יש תפילות שאנחנו עושים, ושזה תפילות, שזה בית המקדש. He's asking about why do we have לא, דיברת על זה מצוין, מצוין. and when do we have korbanot? What is the significance? אם הבנתי נכון, אז השאלה היא למה עכשיו אנחנו מתפללים ולא הכהנים? לא. זה לא, למה, עכשיו, למה אנחנו מתפללים, זה לא השאלה. השאלה זה למה בזה, מה קרה? הכהנים שהם עשו לא תפילות, קורבנות. He's asking why during the temple time was there only sacrifices and not prayers, and it's done only by the korban. התשובה היא, The answer is, שיש משהו אחד שזה לא כמו שאתה אומר. it's not like what you're saying. בזמן שבית המקדש היה When the קיים, temple did exist, כתוב בתורה שעבדתם את השם אלוהיך בכל לבבכם. it says זאת you אומרת, shall serve God with all your heart. איזה עבודה And שבלב, the זה Talmud תפילה. rhetorically asks, what is the service of the heart? It is the prayer service. זאת אומרת, תמיד היו תפילות. Meaning always. תמיד היו תפילות. there's תמיד prayer היו, services. מה שלא היה, זה לא היה נוסח של Maybe תפילה. we didn't have the exact version of the prayer that we have today. לא תוקנו הזמנים של התפילה. We did not have the אדם times of יכול prayer that להתפלל. we have today. ולכן, therefore, אבל צריך לדעת שבאמת must know היו תפילות, That we did have prayers בדרך historically כלל, in the temple time. הם היו בלי המניין, And it was without a minyan and all this כי structure. המניין הוא חלק מתוך זה שאנחנו הופכים להיות ציבור. When we became a public together, וזה בא לידי ביטוי בקורבן. and as the אז כולם היו בקורבן? לא היו צריכים להיות בקורבן, הכהנים היו שליחים שלהם. shlichim of all of Am Yisrael representing when the korban was being כי למשל, קורבן תמיד, for instance, the tamid offering. הוא קורבן ציבור של It's כל a public הציבור, offering of the הכהנים nation, היו מקריבים אותם בשביל and עם the ישראל. Kohanim would be sacrificing on behalf. לא היו חייבים לראות. They didn't have to be there or physically say. לא חייבים לראות. Very good question. כן, שאלה טובה, וזה באמת צריך ללמוד הרבה בעניין. You have to study much more about it as well. Next question. בכבוד. Okay. Zachariah. In this portion, in Tetzaveh, Moshe inaugurates the Kohanim to serve in the temple. The question is, why aren't the Bechorim mentioned at all? Because I thought supposedly the firstborn of each family is supposed to serve in the temple. Why aren't they mentioned in this Parshat? I would think they would signify service in the temple, just like the Kohanim. שאלה מצוינת. כן, לא מופיע כאן הצו לבחורות לעבוד את השם בה. כן, זו שאלה מצוינת, באמת, אתה תלמיד חכם. אתה תרגם תלמיד חכם. He's very modest though. יש שאלה, בכלל, מתי היה העניין של בניין המשכן? האם, אתם יודעים שבפרשה הבאה על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על חטא העגל. ומה קרה אז? כל העבודה לקחו אותה, כיוון שזה היה
לפי דעה אחת, נכון. זה לפי דעה אחת. ולכן, לפי הדעה הזאת, באמת כבר לא היו בחורות שעבדו. כי ברגע שהתחילו לבנות המשכן, מי שכבר עשה את זה, זה הכהנים. כן, ויש פירוש שני שהוא לגבי זה, אם עושים את זה לפי הסדר. ואז זה באמת שאלה טובה, יכול להיות שמה שכתוב פה כהנים, זה אולי הבחורים. אבל, זה ודאי גם לפי הדעה השנייה, אחרי חטא העגל זה כבר היה בלי בחורים אלא רק כהנים. ולכן זה לא מופיע. יופי. רבותיי... עוד שאלות? או זהו? מה קורה? לפעמים שרים איזה ניגון פה לפעמים? כן, בוא נשאר איזה ניגון. יאללה, מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מרבים בשמחה עד מתי? Until when will we do a lot of happiness? עד מתי? מרבים מתי? עד מי שנכנס אב ומעטים. Then we get to the month of Av, then we decrease the amount of simcha. אבל ככה כל הזה צריך להיות בשמחה תמיד. We always have to have a lot of happiness. נכון, מצווה גדולה להיות שמחה. האם בפורים קטן, השנה יש לנו פורים קטן. מה זה פורים קטן? What is פורים קטן, gentlemen? The term of אדר א', יפה. ואותם הדברים באדר א'. אז לא קוראים מגילה, לא עושים משלוח מנות, לא עושים מתנות. דבר אחד, לא אומרים תחנון. אבל אומר, נחלקו הפוסקים, האם יש עניין להוסיף קצת סעודה, לעשות סעודה. האם קצת לשתות יותר? אומר הרמה, לא יודע. אבל דבר אחד אני יודע, טוב לב משתה תמיד. Always good to be a good-hearted person at a wine party. אז אם יש ספק, תשתה עוד. So if you have a doubt, drink a little. ואם יש לך עוד ספק, תשתה עוד כוס. And if you have more of a doubt, then drink more. ותשתה עד שיגמר לך הספק, כי כבר לא תחשוב. And keep on drinking until you have no doubt whatsoever. אז בעזרת השם יהיה לנו ששון ושמחה לכל עם ישראל. בעזרת השם, ואנחנו נהיה בשמחה תמיד. טוב לב משתה תמיד בעזרת